האווז המוזהב, סיפור עם מגרמניה. לפני שנים רבות גר לו בחווה ילד ושמו דומלינג. בוקר טוב אחי הבחור, בוקר טוב אחי השני. כיוון שהאחים הגדולים היו חכמים ונבונים יותר מדומלינג, ההורים שלהם אהבו אותם יותר. דומלינג! אני מאוד מצטער. אותו היום היה היום שבו יצא האח הבכור ליער כדי לחטוב עצים. היי, היי, איש צעיר! כאן, כאן! סיום יפה, אה? אבל עכשיו, ברצינות, אני רוצה לבקש טובה. האיש הקטן ביקש מהאח הבכור לחלוק איתו בארוחת הצהריים שלו. אבל האח הבכור סירב להצעה. הוא הרגיש שאם יוותר, מה שישאר לו יספיק לו. לך הסתלק מכאן, תכף ומיד. קמצן קטן ואומלל, אני כבר אראה לך. אותו היום, פצע האח הבכור את רגלו עם הגרזן. איכשהו, היה נדמה שזה קרה בגלל האיש הקטן. למחרת, היה זה תורו של האח השני לצאת ליער, אך גם הוא סירב לחלוק את ארוחתו, וכתוצאה מכך... מה, דומלינג? אמרת שאתה הולך לחטוב עצים ביער? כן. אז השלישי הגיע עכשיו, הם לא לומדים לקח. אנסה לקחת חלק מהארוחה שלו. אם אצליח, שימו לב, הארוחה לא מי יודע מה. האיש הקטן ביקש ממנו לחלוק את הארוחה, כפי שעשה עם שני האחים האחרים. או לא, איזו ארוחה אומללה. אבל דומלינג נתן חצי ממנה לאיש הקטן. עוד, עוד! אבל זה החצי שלי. טוב, בסדר, כך. בתמורה, אגלה לך סוד קטן. נסה לכתוב את העץ הזקן שם. דומלינג הניף את הגרזן שלו על העץ הזקן, כפי שאמר האיש הקטן. איזו הפתעה? היה זה אווז מוזהב. ובינתיים ירד הלילה. דומלינג איבד את דרכו ביער, והוא נרדם בגלל העבודה הקשה והרעב. היה זה גנב, והוא הבחין באווז המוזהב. למזלו, אף אחד לא היה בסביבה חוץ מדומלינג שישן. זאת הזדמנות טובה לגנוב אותו. ראו מה קרה, ידו של הגנב נדבקה לאווז והוא לא יכול היה לשחרר אותה. מה קרה? היד שלי.
והנה החייל שרדף אחרי הגנב. הוא כל כך שמח למצוא אותו. וואי! ומיד כשנגע החייל בגנב, נדבקה ידו לגופו של הגנב. החייל והגנב ביקשו מהכומר שעבר בסביבה שיעזור להפריד אותם מן האווז. אך שוב חזר על עצמו אותו הסיפור, ידיו של הכומר נדבקו לגופו של החייל. בנוסף על כל הצרות, הכומר הזה היה אמור להסיד בני הזוג הזה. החתן והכלה אשר חיכו בקוצר רוח לכומר, היו המומים ממה שקרה. או לא, אל תיגעו בו! אוי, מאוחר מדי, אתם תקועים. מה זאת המוזיקה הזאת? זאת תזמורת העיר. הם באו לכנסייה כדי לנגן בחתונה. אוי לא, התרחקו, התרחקו, התרחקו. גם הם תקועים. באותו הזמן, המלך של הממלכה הזאת הודיע קבל עם ועדה שהוא מחפש מישהו שיצחיק את הנסיכה. הנסיכה לא צחקה אפילו פעם אחת מאז שנולדה. כיוון שהמלך רצה לראות את חיוכה המתוק של ביתו האהובה, הוא הבטיח לאנשי הממלכה שמי שיצליח להצחיק את הנסיכה יזכה להינשא איתה. תראו מה הוא עושה, הוא תכף יתפוצץ. הבא בתור, הבא בתור, הבא בתור. הבא בתור, הבא בתור. ואז הופיעו, או אלוהים, איזו שיירה ארוכה. הסיבה שהביאה את דומלינג לכאן לא הייתה כדי להצחיק את הנסיכה. הוא חשב שאולי המלך יוכל למצוא פתרון למצב המוזר הזה, אבל המלך לא ידע מה לעשות. מה אתה רוצה להראות לה? מהר, אין לנו כל היום. לא זו הסיבה שבגללה באתי. זה לא חשוב, נסה להצחיק את הנסיכה ומיד. או לא, מה לעשות? המשיכה צוחקת! המשיכו! המשיכה צוחקת! כל האנשים שנדבקו לדומלינג החלו להיפרד. וכל זה קרה כשהאווז המוזהב נעלם.
וכך נשא דומלינג את הנסיכה לאישה. בשביל מעט האוכל שנתן לי, הוא הפך למלך הממלכה הזו. אולי הייתי קצת נדיב מדי, אבל, נו, לא חשוב.